עת שחודרת פלדה בבשר וקורה עד גידים, עת היא תפרוץ רקמות ותשבור עצמות כמו אבן שוברת קדים, עת ירגמו אבנים על חנות מתנות ותצרחנה בנות ותבכנה נשים, עת הן תמיד צועקות כאשר הן שומעות צליל מקפיא את דמן של פרסות פרשים. זאת תפילתי לפניך, עושה שמיים, אלוה העליון, תן לי פלדה בידי לעמוד מול פרש בשריון, תן לי סוסים ואדהר ואדרוס מרגמת אבנים, תן לי לטעום מבשרם ודמם של אויבים שאותם מפעילים. אבן ליבי תעשה לחסום חדירת הפלדה, פחד תביא על גידי האויב ויראה וידע. אם אשאר בחיים, תן לי יין להשכיח כאב זיכרונות, ולמתים תן קבורות ומרגוע על מי מנוחות.